ואני רוצה להגיד ערב טוב לעורך הדין דניאל חקלאי, שלום שלום לך. היי לוסי, ערב טוב. אז בואו, אפשר להגיד בוודאות שלאט לאט כל, עם כל עד שעולה, הפאזל מתחיל להיות יותר ויותר שלם, ובואו נגיד אולי אלו שסמכו בהתחלה ואמרו, הנה התיק קורס, הנה אילן ישועה פשוט מקריס את כל הדבר הזה על ידי ההתנהלות שלו מול פוליטיקאים אחרים, מגיעים עדים אחד אחרי השני, בין אם עובדי וואלה ובין אם בעדות כרגע, ואנחנו בסופו של דבר מוצאים את עצמנו, בואו נגיד כמה עדויות בעייתיות מאוד. כן, קודם כל, חד משמעית, כל מי שדיבר על תיק שקרס, או התמקד בפרשת 4000 וטען שפרשת 4000 קורסת, כמובן דיבר מהרהורי ליבו. הרבה מאוד פעמים בפרשות האלו של נתניהו, במשפטו הפלילי של נתניהו, אנחנו מוצאים אנשים שמדברים מתוך פוזיציה, גם מהצד הזה וגם מהצד האחר. אני אנסה לדבר בהיבט המשפטי בלבד. אני יכול לומר ש... בהחלט גם העדות של אילן ישועה וגם העדויות האחרות של מי שהיו כפופים לו בוואלה, שכמובן לא היו עדויות מושלמות, כי אף אחד לא מושלם, בהחלט הניחו תשתית לתמונה מטרידה שלפיה בעצם הבעלים דאז, שאול אלוביץ', הכתיב קו שלמעשה הוא קיבל ישירות מסרים לגביו מלשכת ראש הממשלה. אבל בשלב הזה, כפי שאת אמרת, החל להעיד מי שהיה מנכ״ל משרד התקשורת, בתקופת שר התקשורת גלעד ארדן, ולמעשה פוטר מתפקידו לטובת שלמה פילבר, לאחר בחירות 2015, כאשר נתניהו לקח לעצמו את תיק התקשורת. נתניהו באותה תקופה היה שיקור ניצחון, והוא החליט שהוא רוצה לחלוש על התקשורת, לשלוט עליה, והוא מינה את שלמה פילבר, איש אמונו. מה שאומר ברגר, הוא אומר ראשית, המדיניות המקצועית, גם של שר התקשורת לשעבר משה כחלון, וגם של שר התקשורת בתקופתי גלעד ארדן, הייתה מדיניות של ענייניות, שלפיה לא צריך לאשר את עסקת המיזוג בין בזק ויס, בוודאי לא כל כך מהר, אלא קודם כל לוודא שאכן העסקה הזו היא לטובת הציבור, לטובת האזרחים, לטובת האינטרס הציבורי, ובוודאי שאין לאשר אותה לפני שבזק מוכנה לעבור רפורמה למען הציבור, כדי שמחירי הטלפוניה ירדו. לעומת זאת הוא אומר, ברגע שנתניהו מונה להיות שר התקשורת, הוא החל לקבל מסרים מפורשים מראש המטה מטעם נתניהו במשרד התקשורת, מר איתן צפריר, שאמר לו, הוראות ממני זה כמו הוראות מנתניהו, ובהחלט שידר לו שיש מקום להיות קשובים לדרישות של אלוביץ', ובשלב מאוחר יותר, אנחנו מעריכים שהוא גם יגיע לתקופה של שלמה פילבר, ובעצם יראה כיצד הוא פעל באופן מקצועי ומנע כל דבר שאיננו לטובת האינטרס הציבורי, בעוד שמחליפו שלמה פילבר בעצם פעל כדי להעניק את אותה תמורה מפורסמת לכאורה או לא לכאורה מטעם נתניהו לאלוביץ'. אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על השלב הבא של המשפט, לאן פנינו מועדות? קרי, קודם כל חשוב לומר, אבי ברגר סיים את חקירתו הראשית, קרי, העיד בהמשך לעדותו במשטרה, הוא ענה לשאלות של, של הפרקליטות, של התביעה, כרגע הוא עומד לחקירה נגדית, זה כבר התחיל אתמול, היום הוא נחקר בידי סנגורו של אלוביץ', עורך הדין ז'ק חן, הם טענו, או עורך הדין חן טען, שבכלל ברגר היה איש אמונם של אנשי פרטנר, וניסה לפעול למען פרטנר, ברגר אמר בתוקף שהוא פעל אך ורק למען האינטרס הציבורי, עורך הדין ז'ק חן הקשה לה ואמר לו שהוא פגש את הלוביסט של פרטנר בזמן שהוא נמנע מלפגוש את אלוביץ', אמר ברגר, המדיניות שלי הייתה לא לפגוש אנשים שאני כבר מכיר אותם, את אלוביץ' הכרתי, גם את מי שהייתה מנכ"לית בזק. את שואלת לגבי ההמשך, תראי, כמובן שהחודשים הקרובים יוקדשו אך ורק לפרשת 4000, יעלו עוד עדים שכמובן יעידו, ובראשם עדי המדינה שלמה פילבר וניר חפץ, ולמעשה הפרקליטות תנסה להניח לפני בית המשפט תשתית עובדתית, ראיות, עדויות, הקלטות, מסמכים, וואטסאפים, שמוכיחים על קשר, שהוא קשר של שוחד לכאורה, מצד אחד הסיקור המוטה שאותו הכתיבו נתניהו ובני משפחתו, ומצד שני התמורה. האם הפרקליטות תצליח להוכיח את הקשר הזה, או אם הסנגורים יצליחו להטיל ספק סביר? זו שאלת המפתח בחודשים הקרובים.
דניאל חקלאי, תודה רבה לך על העדכון הזה. התיק שלא נגמר, נקרא לזה לא ככה. נגמר, כן, בקושי התחיל. כן, בדיוק, בקושי התחיל. תודה רבה לך לתתיו. תודה לסיום.